בסוגיה של שחרור האסירים, החיבור עם יונתן פולארד, ואני מבקש לפנות לשני חברי כנסת. הראשון הוא חבר הכנסת משה פייגלין, ליכוד, שלום, צהריים טובים לך. שלום, שלום. וחבר הכנסת חיליק בר, מפלגת העבודה, שלום, צהריים טובים גם לך. צהריים טובים, תודה. תגיד, אולי אתה הראשון, מר פייגלין, הסיפור הזה של הלינקג', החיבור הזה בין פולארד לאסירים, זה ספין או ניסוי כלים? איך אתה רואה את זה? אין לי מושג. אין לי מושג. עד היום כל הדברים הרציניים ביותר התגלו כאור ופרח. אני מקווה שהפעם זה יותר רציני. בוא נגיד שזה רציני, ובאמת יש איזה מין התניה כזו, תנו מחבלים ישראלים, או לא יודע, ידם על הידיים, בתמורה תקבלו את פולארד. מה דעתך האישית בעניין הזה? קודם כל חשוב לי לומר שמכמה וכמה ביקורים שערכתי אצל אחינו יהונתן, אני יודע שהוא עצמו מתנגד נמרצות לרעיון הזה. אבל אני חייב לומר לך שבאופן אישי, בצער רב אני הייתי הולך על זה. היית הולך על זה? כן. למה? אני חושב שתראה, מדינת ישראל כבר ויתרה על כל תומתה הריבונית בצורה הרבה יותר בוטה מהמקרה הזה, בראש ובראשונה בשל מה שנעשה בהר הבית והרעיונות של חילופי שטחים והכרה בריבונותו של עם זר בלב ליבה של ארצנו מכל כיוון אפשרי, ומה שקורה בנגב והצורה שבה חברי הכנסת הערבים מתבטאים ושופטים ושופט בבית משפט עליון שלא יכול לעמוד דום כשקוראים את התקווה. אז עכשיו פתאום ההתעקשות דווקא על העניין הזה כשמדובר בסיכוי לשחרר את אחינו יונתן פה נראה לי חסר משמעות וחבל. עצם העניין הוא כמובן היום ונורא, כל שחרור מחבלים, כל רעיון שחרור המחבלים רעיון זוועתי, אני הצבעתי בגללו, היחיד שהצביע בגללו מתוך הקואליציה נגד התקציב בזמנו. אבל אם הדבר הזה, אם התועבה הזו כבר מתבצעת, אז בשל התעקשות עקרונית על משהו שכבר גלי החוסר ריבונות שתפו אותו, אני מעדיף לראות כבר את יונתן פה. אולי אני אשאל אותך, חיליק בר, זה תועבה? תראה, קודם כל, כמו חברי משה פייגלין, מסתבר שבהרבה דברים אנחנו מסכימים, אני הייתי גם בפעימה הראשונה, ולפני הפעימה הראשונה, נגד שחרור מחבלים, לישראל הוצאה גם אפשרות אחרת, להקפיא בנייה בהתנחלויות, היא בחרה לשחרר מחבלים, ואנשים שרצחו אזרחים ישראלים, לא משנה, יהודים, ערבים, דתיים, חילונים. זאת אומרת, אני נגד שחרור מחבלים באופן כללי, בגלל זה גם יזמתי את המרת שחרור המחבלים בהקפאה זמנית של בנייה בהתנחלויות. אני גם לא אוהב, כמו מר פולארד בעצמו, את הקישור הזה, כי אני לא חושב שצריך לקשר בין שחרור של מחבלים לבין פולארד, ושפולארד אחרי זה יחשוב שהוא ישתחרר ואפשר למחבלים ולמשפחות שכולות לזכות לתוך הים בגללו. אבל אני כן מסכים עם פייגלין בעוד דבר, זה שאם הפעימה הרביעית הולכת כנראה בכל מקרה לקרות, אם זה אכן נכון, לפחות בוודאי שיהיה לנו רווח, גם אם פולארד עצמו לא אוהב את זה, והוא בלראות את אחינו יונתן בבית. ופה אני אומר שאם ממשלת ישראל גמלה בליבה החלטה לשחרר מחבלים מהכלא, אז בוודאי שישראל יכולה להרוויח מזה. מה זאת אומרת גמלה בליבה החלטה? יש פה התחייבות מלכתחילה. נכון, נכון. אני הייתי מנסה להתחמק ממנה, אמרתי לך, בהמרת הדבר הזה בהקפאת בנייה זמנית בהתנחלויות. אבל אם לא, ואם צריך לכבד את ההסכם הזה של שחרור 104 המחבלים, ואנחנו יכולים להכניס לחבילה הזאת את יונתן פולארד, אז בוודאי ש... בואו, אולי נשאל את שניכם, מר פייגלין ומר חיליק בר, יכול להיות שבאמת כל הסיפור הזה הוא ספין, וישראל הולכת באמת לכתחילה לעמוד בהסכם ולשחרר אותם, אולי כדאי לבוא ולהציג את זה כדרישה מראש, בואו אנחנו נשתף פעולה, תנו לנו את פולארד למרות שזה לא היה בהסכם מראש. כי יכול להיות בסוף מצב שהם ישחררו את האסירים, יקיימו את ההסכם ופולארד לא ישוחרר. אולי לפחות את זה נעשה בדרך. אז אני אמרתי שאם אנחנו יודעים שזה יקרה, ויקרה בוודאות, ואנחנו חושבים שאנחנו יכולים, במרכאות או לא במרכאות, לשחות מהאמריקאים תמורת זה את שחרור פולארד, אז בוודאי שאני אתמוך בזה, גם אם בלב כבד. מר פייגלין, מילה לסיום? אני מסכים לחלוטין עם חברי חיליק. תשמע, נרצה פה הסכמה מקיר לקיר בין האופוזיציה לקואליציה בעניין הזה. זה לא הסכמה, לא הסכמה פשוטה. כמובן לא חושב שהדבר הזה בכלל קשור ל... הקפאת בנייה או לא הקפאת בנייה,
בכל מקרה, אני חוזר ואומר, שחרור המחבלים הוא תועבה, והוא דבר שלא צריך להתבצע, אבל אם הוא כבר מתבצע, לפחות שפולארד יהיה כאן איתנו. אולי אני נתן את שניכם לשאלה שלא קשורה בכלל לעניין, אבל להיות ואתה ליכוד וחיליק בר עבודה, השאלה שמעניינת חרדים. אותה שאלה מופנית אל שניכם, ואתה מרפג לי מטען ראשון. יש קרע עמוק, חזק, בין הממשלה, בסטרט בין הבית היהודי לבין הציבור החרדי. אתם חושבים שלציבור החרדי באמת יש סיבה על מה להיות פגועים וממורמרים? אני חושב שבאופן מעשי לא. באופן מעשי אני לא חושב שהחוק לגיוס חרדים יביא לגיוס של חרדי אחד נוסף על מה שגויס קודם לכן, בינתיים אני רואה אפילו שזה שקורה להפך. אבל מה שהם בוודאי הרוויחו כבר מן החוק הזה זה ש22,000 חרדים יכולים עכשיו לצאת לשוק העבודה באופן חוקי, ובחדרי חדרים אני חייב לומר לך שאני גם שומע את זה מחברי הכנסת החרדים עצמם, כך שאין לכך סיבה אמיתית מלבד הצורך של שני הצדדים להרים חומות של נגחנות ושנאה כדי לבסס את מעמדם בקרב בוחריהם. לפיד לא מקבל את 19 המנדטים שלו בלי החרדים, והחרדים אין להם דרך אחרת לשמור את הציבור, המנהיגים החרדים לשמור את הציבור קרוב למעגלי ההשפעה שלהם בלי הדמון התורן ולהפוך את לפיד לטיטוס ואת הליכוד וגם את הבית היהודי, ואז יש אפשר להטביע את חומות ההסתגרות החרדית ובא לציון גואל. זה בעצם כל הסיפור. חיליק בר, מה אתה אומר על הקרע בין הציבור החרדי? הקרע הוא מוצדק, ואני אגיד לך למה. קודם כל, החוק עצמו הוא לא חוק טוב, הוא חוק רע, הוא טלאי על טלאי, הוא הסכמים לא נכונים ולא לגיטימיים בין יש עתיד לבין הבית היהודי. אבל מניח שהוא היה חוק טוב, כי אני בוודאי בעד עיקרון של שוויון בנטל עד כמה שאפשר. הבעיה היא איך עשו את זה. עשו את זה בצורה דורסנית, עשו את זה מתוך איזושהי נקמה גם של הציבור הדתי-לאומי וגם של הציבור של לפיד, ששניהם יש להם בעיות עם החרדים בצורה אגרסיבית, בלי שיח אמיתי, משהו שאפילו לדעתי מפלגת העבודה הייתה עושה יותר טוב. ושוב פעם, מפלגת העבודה היא בעד שוויון בנטל, אבל יש גם תרבות של דיון ושותפות, ופה דרסו את החרדים לצערי ברגל גסה, שאמרו להם אתם באופוזיציה, לא משנה כל השותפות ארוכת השנים, לא משנה, אתם עכשיו לא החברים שלנו, ועל כן אנחנו כמה שיותר, איך אומרים ברחוב, ננקנק אתכם בלי לשאול את דעתכם. ועל כן הקרע הזה הוא אמיתי, הוא חמור. כמו חבר הכנסת פייגלין, גם אני מדבר עם לא מעט חברי כנסת חרדים, גם מיהדות תורה וגם משס, של חברים שלי, ואני אומר לך שהקרע והשבר הזה הוא עמוק, ואני לא נהנה פה פוליטית, אני לא שמח לעד בגלל שאולי מפלגת העבודה תרוויח מזה. ואני אומר לך אגב שהחיבור בין מפלגת העבודה לבין החרדים יכול להיות חיבור אמיתי, הוא היה ככה, לנו אין שום בעיה עם דת, עם דתיים, ההפך, אנחנו בתוך המפלגה מקיימים את השיח הזה כבר המון שנים גם בתוך חברי המפלגה. אבל אני מבין את הפגיעה החמורה של החרדים שהיו קבלני הביצוע של ביבי והשותפים האמיתיים שלו במשך כל כך הרבה שנים, ופשוט נזרקו לכלבים כאשר הוא מצא אלטרנטיבה, גם אם זמנית לדעתי, שהיא טיפה יותר נעימה. חברי הכנסת משה פייגלין, ליכוד, חיליק בר, מפלגת העבודה, אני מאוד מודה לכם שקידשתם לנו מזמנכם. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עכשיו נתחיל איתכם המאזינים, מי שעדיין לא התקשר, 1-952-92-93 בשלוחה 0, על כל הנושאים שהיו כאן, ואם יש לכם עוד נושאים, אז בבקשה. אנחנו עכשיו גרייבר למאזינים או לפרסומות? פרסומות ואחר כך מאזינים. עכשיו איתכם, הפוך על הפוך, עם הרב משה בן לולו. אתר האינטרנט של כל חי,